13. 18. לא, לא, לא. מעולה. טוב. את לא עובדת? שנייה. עובד? ערב טוב וברוכים הבאים למסיבת גיוס 2012. בעוד כמה דקות המתגייסים שלנו יגיעו לכאן ואנחנו נקבל אותם במחיאות כפיים סוערות. המתגייסים שלנו הם עמית, שיר, נועם, רגב, נועה, רון, גולן, חני ורמי. בשנייה אחרי בית ספר ודקה לפני צה"ל או שנות שירות, יובר, זה הזמן לעשות להם שמח ולהודות אותם לפני דרכם החדשה. אז עוד שנייה הם יגיעו, בואו נחכה להם בינתיים. אנחנו כבר שומעים אותם בדרך, בואו נחכה. אני מבקש שאל תעברו את הקו, והם עוד שנייה יגיעו לפה ויחלקו לכם את הגלידות. קבלו את המתגייסים שלנו! נועם, רמי, נועה, גולן, חני, עמית, רון, רגב, איפה רגב? הנה רגב. טוב, יובל, תדמייני לך רגע. רבא, אני מדמיינת. תשעת המתגייסים שלנו עומדים על במה אחת וב-20 דקות מספרים את כל הפדיחות שלהם מילדות ועד עכשיו. לא, נראה לך שזה יקרה? טוב, אולי את צודקת, אבל מי שכן יעלו הם החברים מהמכבי. קבלו את המתגייסים כמו שאף פעם עוד לא ראיתם אותם. תתלבשי כבר, יובל! תכניסי, תכניסי. בר, שומעים אותך. תכניסי. זה פשוט לא יאומן. מה אכפת לך? לא יאומן. השכבה הזאת כל כך לא מגובשת. פשוט בלתי אפשרי. אנחנו חייבים לעשות משהו. את צודקת, אנחנו חייבות לעשות משהו לפני שהם מתגייסים. מה זאת אומרת? כבר כל כך הרבה שנים ילדים ל-18 ועדיין לא מגובשים. נכון, אנחנו חייבות ללכת איתם לפסיכולוגית. נכון. כן, אנחנו ניקח אותם לפסיכולוגית. ניקח אותם. טוק טוק. פתוח. שלום. שלום. שלום, שלום. אפשר לשבת? ברור. שלום, אנחנו מכפר שמואל. אנחנו אימהות.
של ילדים בכיתה י"ב שעוד מעט מתגייסים. כבר 18 שנה הילדים האלה לא מגובשים. באנו אלייך, אנחנו רוצים שתעזרי לנו. את חייבת לעזור להם, ומה שאנחנו נעשה, במקום לקחת אותם לטיול לפני המסיבת מתגייסים, הם פשוט יבואו אלייך. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה, אם יש לך פה חומר עליהם, תקראי. בבקשה. שלום. שלום. להתראות. אוי, לא! מה זה? אוקיי, אני חושבת שאני אצליח. אני אנסה. אני שוב פה לבד, איך תמיד דופקים אותי, אני שונא אותם, בטח רק לי הם קרו בשעה כזאת. את אחלה ואת חמודה, את אחלה חמודה, כפיים שיגעון. מה קרה רון? למה אתה מבואס? די כבר, שיר, תמיד דופקים אותי, אני תמיד ראשון בכל הדברים האלה. אבל מה? תחשוב שנייה, אתה כזה מיוחד. יש בך כל כך הרבה קסם. אתה פשוט בן אדם מקסים. אתה יכול לעשות הכל. עם קצת רצון וקצת יכולת, גם פיל יכול להיות עם חמור. תרנגולת. מה קורה, רגב? ברוך השם. תקשיבו חברים, אתם לא מבינים איזה סיפור יש לי לספר לכם. תקשיבו, אני נסע לי כזה בכיף, בפנן, פתאום, מה אני רואה בצד של הכביש? אתם לא תאמינו! פחית קולה! טוב, תקשיבו, זה מזכיר עכשיו סיפור אחר. רגע. יש לי טלפון. הלו? מה קורה כפרה? כן, הכל טוב. טוב חיים שלי, אני לא יודעת מסיים פה עם איזה שטות ובא. בעיניים שלי. הופה, רגב, חברה חדשה, איזה התרגשות! איזה חברה חדשה? זאת אמא שלי, אין, חולה עליה זאתי. וואי וואי, חזרתי עכשיו מאימון, נסעתי באוטובוס עם יוליה, כמה היא מדברת זאת. אז לפה ההורים שלחו אותנו לטיול של המתגייסים, לא ויתרנו עליו כבר? די כבר, רמי, אל תדאג, גם אנחנו לא בדיוק רוצים להיות פה, ואוף, עכשיו הוא צריך לחכות לכולם. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. אוי, סליחה שאיחרתי, לא הספקתי להתארגן, הייתי עם זיבי. מה זה הסרגל הזה? היינו צריכים להביא משהו? כמו שכבר אמרתי, לא הספקתי להתארגן. אז מה הקטע של הסרגל? אתם לא יודעים, זה הסוד שלי, 8-15. מה זה 8-15? 8 מכאן, 15 מכאן, והפון יוצא בול. I take you to the candy shop. I let you put the knowledge drop. Go, go, girl, don't you stop. Keep going until you hit the spot. עד, תביא לי מים. ובאמת, אני רוצה להפעיל מהמכולת עכשיו. מה קורה, חבר'ה? שגולצ'ו, מה זה כל המאפיה הזאת שפתחת כאן? סתם, נגידות, לא משהו מיוחד. Oh guys, I'm so blue because of you. למה אתה כחול? אתה לא אמור להיות אפרו-אמריקאי? עזוב, אני אדבר איתו, למדתי את זה מהשחקני רכש שלנו. איזה שחקני רכש? אתה לא משחק בליגה זין? הנה, תראי. You come to לשם and share with ours. What? חמודות, קחו קצת כסף, תקרא עצמכם איזה ברבי בטויז אר אס. הופה, עמית, אני מבינה שהגעת לעסק חדש, בעוד כמה אם תזכיר לי? ככה לא מדבר, גנבת. עוקבת,
חמוד. טוב, יאללה, הגענו. לואי, בוא חמוד שלי. די, נו, אל תתבייש, לואי. בוא. תיק טוב. אוי, אפשר לצלם אותו? יש לזיבי בדיוק כלב כזה, קוראים לו סזר. אין לי שגלריה שלמה שלו באייפון. טוב, חברים, אתם יודעים למה שלחו אותנו למקום הזה? משהו בגלל שאנחנו שמיניסטים, הבנתי. נו, מה זה יכול להיות? לא ראיתי את זה כבר 13 דקות. טרגדיה. היי! שלום! אני הפסיכולוגית שלכם. מה הפסיכולוגית שלנו? מה, לא סיפרו לכם? מה הפסיכולוגית שלנו? זה הכל בגללכם, אתם הייתם! די! שבו, זה עניין רציני. אתם לא מגובשים, זו הבעיה שלכם. אתם לא יודעים כלום אחד על השני. מה לא מגובשים? אני יודע הכל על כולם. למשל זה. עמית, קוראים לו עמית. כן, ומה עוד אתה יודע עליו? נו, זה עמית, יש לו אופי כזה של עמית. רואים? אתם לא יודעים כלום אחד על השני. יש לי עוד שאלה. יש ביניכם ריבים? מה פתאום? טוב, אני מבינה שיש פה ריבים. אל תדאגו, נפתור גם את זה. אני מבינה שכולכם הייתם בתנועת נוער באיזשהו שעה? כן, אני. אוקיי, מצוין. אז נתחיל במשחק פתיחה קצר. אני מניחה לכם קוביות על הרצפה ואתם צריכים לבנות מגדל כמה שיותר מהר. כל כך פשוט. כן, ויש לכם דקה מעכשיו. מה דקה? בחיים לא נספיק. תקשיבו, אני חושב שאתה מעלה את זה. צריך להסיר את זה. תקשיבו מהיותר. אוקיי, let's start. The first one I put here. And the second I put there. And the last I put as a... סופרייז! פיני! נורא ממה עשית? זה בדיוק כמו בגן! מה קרה בגן? מה שקרה בגן? השירים המשחקים, איפה הם עכשיו? גן לאה, 1999. אולי מאחורי הגב. השירים המשחקים, איפה הם עכשיו? אולי לפניי, אולי בצדדיי, אולי מאחורי הגב. טוב, תודה רבה. מה זה, גולדשו, מה יש לך על השיניים? זה לתמיד? לא יודע, ודורד עוד חצי שנה, עכשיו תעזבו אותי. נו, די, חני, תעזבי לי את השיער, די, הכתר תקוע לי שם. חני, תביא לי את הכתר. לא רוצה, הוא תקוע לי בשיער, ודי, מספיק, סטופ, כדור הארץ הוא שלי. אז אני לא רוצה לדבר איתך יותר. אוקיי. מה קורה, בובה? תגידי, רוצה אני גאה לך סוד? תראה, אני כבר כמעט גבר, יש לי שערות בחזה. הלוואי שיבוא לפה מישהו. מישהי. שיהיה חתיך. שתשחק איתי. אמריקאי. אפילו מרנידה אחת. שרירי. שנקלע צמות ביחד. בעל שפם גברי. או לפחות ננסה. שנוכל להתמסד. שנוכל לעשות שופינג. ולהקים בית בישראל. שנוכל להקים צוות כושל, כן. שנקים צוות כושל, זה יהיה הכי טוב. אני אבוא ככה, ואני אצור עולם, ואז... יש לי ויז'ן, יש לי ויז'ן. מה זה, אבל כולם משחקים בלעדיי. אני יודעת איך לקנות אותם. מישהו רוצה טורטית? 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 אתם רוצים טורטית? בזוקה, בזוקה. זה היה בתוך השיער שלי כולה, רק בזוקה. עדשים, מישהו רוצה עדשים? טוב, אולי טרופית? אני רוצה! כך! נו, מה עשית? זה מה שקרה בגן. בחיים לא הייתי חושבת שאתם ככה. כן, מאז שהכרתי אותם עם חבורה של אפסים. וואו,
וואי וואי, מעניין מה הולך להיות מחר במסיבת גיוס. אני רוצה לשחק את נועה, הכי דומיננטית. לא, בעצם אולי את רגב? אולי את גולצ'ו? בעצם אני אשחק את עצמי, כן, אני הכי דומיננטי בחבורה. מה זה בכלל מסיבת גיוס? מסיבת גיוס זה היום בו אנחנו מקבלים תשומת לב לאחר 18 שנה שאולי יתייחסו אלינו. וואי, מעניין מה יעשו לנו מחר במסיבת גיוס. וואי וואי, רק שלא יספרו את הפדיחה שלי. מה, על הבחור הזה שגלפת לו את הבחור? לא, על הקטע שנענעו אותי. זה של הבת השירותים הכימיים! ואת חני יותר טובה, עלייך אשתינו. איזה לוזרית, את חני אשתינו עלייך. לא, ואתה עם הרעיון הגדול הזה שלך, מאסטר שף ילדות. מה זה מאסטר שף ילדות? מה, לפתח את דור העתיד. ומה אתה מתערב בכלל? טוס, טוס לשבלגיה. איזה טיפש אתה רון, אתה לא יודע שאין ארץ כזאת? ואת נועה ממש גאון, להשתמש בשם של בדול לך גל בשביל שלא יציקו לך בפייסבוק? מי בכלל מסתכל עליי? עכשיו אני מבין מצאת גל מורי המפורסמת. גולצ'ו, תרגע, שלא נדבר על האפצ'י שלך. אפצ'י! כן, שמעתי פעם אחת כמעט אהבת הבית עם האפצ'י הזה. רגב, בזז! What are you doing? Are you crazy? תשתיק, תשתיק אותה, יפה שאני מפחד זאת הצורה. You talk with me, not them, them. רמי, עדיף שתשתוק. טוב, אני חושבת שלאחר האירועים שקרו פה, אני אקח אתכם לשיחות זוגיות. עמית ושיר, אתם הראשונים. אז מה, מאיפה הבעיה שלכם התחילה? אין שום בעיה. בטוחים? כן. בטוחים, בטוחים. די, מספיק, אין שום בעיה. לא קרה בינינו כלום, וגם לא יקרה שום דבר. בטוחים, בטוחים, בטוחים. כן, לא קרה בינינו כלום. די, מספיק, היא גנבה לי אותו. תסביר. היא גנבה לי את פוצי. בדיוק הלכנו בשדות ביחד, אחד אחד השני בטוטים. הלכנו לספה ביחד, לספה. ואז היא הגיעה, גנבת. קח, קח טישו. עזבי אותי בשקט. שיר, מה לך יש להגיד בנידון? אני מצטערת תמיד, אני לא התכוונתי לפגוע בך, אבל התאהבתי בו. פשוט נפלתי בקסמה, והוא כזה קסם, הוא מקסים. טוב, די, חבר'ה. עמית, אתה אוהב את הילדות הקטנות שלך? ושיר, את לא בת 12, זו לא הטרדה מינית? טוב, יאללה, קראו לזוג הבא. חני ונועה. נו, חני, זוזי קצת. אני הולך לשם. וואו. שרון, תגידי. חני, שבילו בבקשה. חני, חני, שרון, אתם יכולים להסביר לי מה קורה ביניכן? כן, אני אספר לך מה הבעיה. היא מקנה בי. אני מקנה בך. היית מתה. כן, זה עוד נהגן. תמיד בחרו בי להיות אמא של שבת, ולא בך. חמודה. עם כל הצלולית הסבתה אחת, ועם כל הצדדים, אני יכולה להשיג מה שבא לי. אני שמנה משוקמת. ואת יודעת מה? עכשיו שאני יכולה להשיג מה שבא לי, ומתי שבא לי, קחי את הכתר שלך. מצוין, אני חושבת שפתרנו את הבעיה. נקסט! סיימנו? זה נראה כאילו אתם לא מתקשרים. Yes, I'm so pretty, smart, friendly, and he doesn't understand what I say. I understand the problem. מה קורה פה? He's so dumb, he doesn't understand English. So if he doesn't know English, we can talk about him. נו, מה קורה פה? אולי תעברו לעברית? The stupid scared for them. יאללה, יאללה, לכו חפשו. יאללה, נו, לא תקרא לכל השאר. חבורה של פסים. אני אשב עליך, טוב? דביתי? נראה לך שדביתי? דביתי? בואו נשחק ג'אנגל ספיד! שבו יפה ותדפסו על עצמכם! לעניין רציני, לאחר השיחות הזוגיות שערכתי, הגעתי לבעיה חדשה. או שנגיד חדשים? מה, אנחנו? אנחנו וואט? כן! הכל התחיל מאז שבאתם ליסודי. מה קרה ביסודי? מה שקרה ביסודי. כן, מאמי, אני ממש אוהב אותך. מה קורה, נשמה? אמי, אני מצטערת, זה לא אתה, זה אני. רגע, ואני שמחה להודיע לך שאתה חבר החדש שלי.
וואי, השיעורים סופיות שנייה מתחיל. גולדשו, תן להעתיק. לא רוצה. נו, גולדשו, מתי מורדים לך את הגשר? לא יודע, אני כבר פסימי בעניין הזה. יחידת הבורר להתאסף! ולידי אמרסק, מה נסגר עם העמדה שלך? הבורר, אני לא יודע מה לעשות. כולם מרחלים עליי ואני מסכן, ואני כל הזמן בוכה. ולידי אמרסק, אל תדאג, אני אדאג לך לתגבור. עמית כפית, עמית כפית, מהיום אתה מקבל את הפקודות מולידי אמרסק. די, אני מה אשחק כבר במשחק הזה? עמית כפית זה לא משחק, זה החיים המוות. תעשו מה שאתם צריכים לעשות. כן, כן, הבורר. פעם הבאה שזה יגיע יותר מהר, בבקשה. יואו, יואו, אתם לא מבינים, יש לי שמועה ענקית לספר לכם. יואו, טוב. שני ילדים חדשים מגיעים לכיתה, ויואו, אני כל כך מתרגשת, סוף סוף חברים חדשים. הלו, we are the new kids. I'm Noam. And then he's here. ילדה, נראה לי שהתבלבלת, זה כיתה ו', לא כיתה ג'. ילד, נראה לי שאתה התבלבלת, זה כיתה ו', לא כיתה ב'. אני בכיתה ו'. וואו, איזה התרשות להיות בכם בכיתה, אני כל כך מתרגעת, זה כיף. הוא הגיע. היא הגיעה. זאת שחיכיתי לה. ובאמת הגיעה מחול. היא באמת הגיעה מעיר נידחת. אמריקה. ראשון. חיכיתי לזה שנים. התגשמה הנבואה. בואי, תשאי. או, נועם, you're so cute. רגע, זה לא אתה, זה נועם. חברים, אני מפרק את החבורה. מה, אבל למה? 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 עד שהייתי חלק ממשהו, וכל כך אהבתי את השם שלי, ולדי. כל כך עצוב, בא לי למות. למה באתם לכאן בכלל? מאז שבאתם, רק בלגן אתם עושים. אל תדאג, אחי, אתה תישאר ולדי. ולדי שלנו. טוב, יש לנו שיעור עם סופי, סופי, בוא נלך מהר. סופי! מה זה? מי נוחר ככה? שיר? עורב לא יכול להעיר אותה. מה נראה לך? אתה משתיל לי על היד? מה נראה לך? אני לא מבינה את הקטע הזה, באמת? בוקר! קדימה, היית עוד בוקר! בוא לי, תצטרפי אליי! הוא חלק! אוי אוי! סוף שקט. חברים, אתם קולטים שהיום סוף סוף המסיבת גיוס? יואו, רגע, טוב, לא ישנתי כל הלילה בגלל זה. יש לי כמה רעיונות, אני הולכת לספר אותם שנייה, וכבר חוזרת. הגעתם לטלפון של אליעד, תשאירו הודעה. ורגע, אם זאת חני, אל תשאירי הודעה. חפר כבר למסיבת גיוס הזאת, השתגעים. חכו לביפ. טוב, שמעתי את הנשימות שהקדשת לי, ואהבתי, אבל תקשיב, יש לי עוד מלא רעיונות לספר לך. קיצר, אני נכנסת למסיבה, כולי חטובה כזאת, ולצידי האהבה החדשה של חיי, ניסים, אין, אני מעריצה אותו. טוב, זה נושא חשוב שנייה. אני מבקשת, אל תכניסו את הקטע, שאכן היא נוסעת בקארטינג בגיל 4, ואני עושה לה שלום בהתלהבות, ואז היא דורסת אותי. אני יודעת שזה לא צחיק, אבל אל תכניסו את זה, טוב? יאללה, ביי. זה הטלפון שלך. נכון, זה זיבי. איך מפעילים את הדבר הזה? טוב, לא נורא, הוא ישלח הודעה עוד מעט. או, רק דיברתי. שיהיה לך בוקר טוב ולק שקוף. אוי, איזה רומנטיקן, איזה מילים הוא כותב. אוי, חברים, הראיתי שירים חדשים לטלפון, אני חייב להשמיע לכם אותם. קאובוי של שושנים. מדהים! תגידו לו שיש. מדהים! סמבארי! רון, ממש ענה מונטנה אתה, ועמית, הבאת שירים ממש טובים הפעם. טוב, רגע, תעצרו את הטלפון. נראה לי שרבא מתקשר אליי להגיד לי כמה אני גאון. הלו, אורית? אבל למה את צועקת? טוב, חכי שנייה, כל כפר שמואל כאן, אני אשים אותך על רמקול. מה, אתם משוגעים? מה נראה לכם? אבל מה עשינו? אני לא מאמינה שבטחתי בכם ככה, אתם בושה.
אבל אורי, תרגעי, מה כבר קרה? לשתות בבית ספר? זה מה שקרה. כבר הזרתי אתכם פעם אחת. נו די, אורי, תעשי טובה. גולן, תעשה טובה ותחזור להיות שקט. קיצר, מה שאני מנסה להגיד, שכבר הזרתי אתכם על השתייה, ועכשיו כבר אין ברירה. אתם הולכים לעשות עבודות שירות. מה עבודות שירות? רבותיי, אני מזכירה לכם שעבודות שירות היו כבר על הפרק, בגלל מה שקרה בפורים. כן, אבל הפעם יש לנו מסיבת גיוס. שום גיוס ושום נעליים. עכשיו לכו. אך, מזל שאני לא קשור לבית ספר שלהם. גם אתה, נועם, עכשיו לעבודות שירות. אני רוחץ ידיים, תלילים, בסבון ומים, בהליכות מהר מהר בורח, וטוב איתו עכשיו וגם שמח, כי אני נקי, וכשאני נקי, אני מותק. עכשיו גם עם העבודת שירות האלה. יום. מיכס! מיכס!